היום אנחנו נאמר מסכת בבא בתרא דף ל"ג, אנחנו נתחיל מהסיפור איפה שהתחלנו אתמול ונחזור אל הפרטים. ראינו שרב אמר שרשום נפקא לקלא דקאחיא ערא דיתמי, אני בסוף ל"ב עמוד ב', כמה שורות מלמטה. בעצם יש רב אמר שרשום שיצא עליו כל שהוא אוכל את הפירות משדה של יתומים. אז אמר לה, אביי רוצה להבין, אמר לי איזי גובה דאובדא הכי אבא, אני רוצה להבין באמת את הפרטים. מה בדיוק קרה כאן. אז אמר לה, אז אומר לו הבעל דין הזה, אבא במשכנתא וניקינא מעבור דיתמי. אני לקחתי את השדה בתור משכון מהאבא של היתומים, ובעצם זה משכנתא דסורא, שאני כל שנה אכלתי את הפירות, כנגד אותה הלוואה, ואחרי איקס שנים, כן, זה כבר שולם החוב. והב לי זוזי אחרי לגבי, אבל הוא גם היה חייב לכסף אחר, שלא היה קשור בכלל למשכון. ואכלתי שני משכנתה, אני כבר סיימתי לאכול את, כאילו את הפירות לשנים שקשורים לחוב הראשון, ואמינא, אך אמרתי לעצמי, אם אדרינא לערא ליתמי, אם אני אחזיר את הקרקע ליתומים, ואמינא, דאי לזוזי אחרי לגבי עבורכם, ואז אני אגיד להם אבל שתדעו, האבא גם היה חייב לכסף אחר. אמרו רבנן, הבא להיפרע מנכסי יתומים לא ייפרע אלא בשבועה. הגמרא מזכירה דבר אחד, אבל המפרשים גם מוסיפים שיש עוד שיקול כאן. יש שני שיקולים בעצם. הדבר הראשון, שהוא יצטרך לקחת שבועה, כי אי אפשר לקחת נכסי יתומים, אלא כן נשבעים, כי אנשים היו מנצלים יתומים, היתומים לא יודעים באמת מה קרה עם האבא שלהם, אז תקנו כדי להגן על יתומים, אז אנשים חייבים להישבע. והבן אדם לא רצה להישבע, יש הרבה אנשים שנזהרים מלהישבע, לא רצה לקחת שבועה. בנוסף לכך, אי אפשר לקחת נכסים יתומים עבור חוב אביהם כשהם עדיין קטנים, אז הוא גם היה צריך לחכות, ולא רצה לחכות. אז מה הוא אמר? אלא איך בשל לשטר משכנתה, ואוכל לשיעור זוזי, אני פשוט אחביא את השטר משכון, שמוכיח שבעצם שזה שדה שקיבלתי בתור משכון. אני אחביא את זה, אף אחד לא ידע מזה. ואוכל שיעור זוזי, ואני אוכל את זה לשנים, כאילו אני לא אגנוב שום דבר מהיתומים, אני פשוט אוכל את זה לפי השנים, לפי החוב השני שאבא חייב, וכך אני אקבל את הכסף שלי בחזרה. ויאמינו לי בעצם, כי מיגו, יש לי מיגו. מה אומר המיגו? דמיגו די באינה, אמינה לקוחי בידי, מהמנה. מה הייתי רוצה? הייתי יכול לטעון שקניתי, בגלל שהחבאתי את השטר משכנתה, ועכשיו הייתי בקרקע הזה יותר משלוש שנים, אז הרי יש לי חזקה על הקרקע. אז הייתי יכול לטעון שקניתי את זה, והיו מאמינים לי. אז למה שאני לא פשוט אשאר עם השדה, אכל את זה שני חזקה, ואז אני אחזיר את הכסף, שנים של החוב, וכנגד החוב בעצם, כדי לקבל את הכסף בחזרה, ומעולה. וכי אמינא דאי זוזי גבייך הוא מהימנא, נכון? ולכן, אם בגלל המיגו שאם הוא היה רוצה להגיד לקוחי בידי הוא היה נאמן, אז כי אמינא דאי זוזי גבייך הוא מהימנא, כאילו אם הייתם מביאים אותי לדין, והייתי אומר, אבל אני לוקח את זה במקום הכסף, אז היו מאמינים לי, כי בעצם שוב יש לי מיגו, אילו באמת רציתי לשקר, הייתי אומר לקוחי בידי, אז במקום זה אני אומר, כן זה נכון, זה לא בדיוק לקוח, אבל הם חייבים בכסף, ואז הייתי נאמן בגלל המיגו. אז אמר לי, אז זה בעצם מה שהוא טוען. ואז הוא אומר, הנה, יש לי מיגו, ואם כן, תאמין לי שבאמת האבא חייב לי כסף, ואני לא, שוב, זה, אני לא צריך להישבע, כי יש לי מיגו כאן, אז אתה תאמין לי. ומה אומר לו אביי? בואו נראה אם הוא מקבל את הטיעון שלו. אמר לי, לקוחי בידי לא מצית אמרת. אי אפשר להגיד לקוחי בידי, למה? דהא איכא עלא קלא דערא דיתמי. כי יש עליו כל שהקרקע שייך ליתומים. ולכן המיגו לא עובד. בואו נחשוב שנייה למה המיגו לא עובד, בגלל שיש כל. כל זה לא עדים, אז מה זה עושה? אז יש כמה אפשרויות להסביר. יש כאלה שמסבירים, בואו נחשוב על הרעיון של חזקת קרקע. זה שאני ישבתי בקרקע שלוש שנים ואף אחד לא מיכה בי, הרי זה מה שנקרא חזקת שלוש שנים. עכשיו, החזקה הזאת עובדת, זה שאין לי שטר בעצם. זה בעצם אומר במקום שאני אביא שטר, שזה בדרך כלל מה שצריך בקרקע,
כי כל פעם שמוכרים קרקע יש שטר, אז צריך להביא שטר. אבל זה שאין לי שטר, זה בגלל שישבתי שם 3 שנים, אף אחד לא מיכה בי, אז שדבר, אני זרקתי את השטר, כן, או איבדתי, כאילו לא היה אכפת לי לשמור את זה, כי אמרתי בשביל מה אני אשמור את זה. כמו ששומרים חשבונות, ובאיזשהו שלב אומרים, אוקיי, די, כל הניירת, מה אני צריכה את זה, וזורקים. עכשיו, זה רע כשאף אחד לא מוכה. כאן כל הזמן היה קול שהוא קיבל את זה בתור משכנתה. עכשיו, הרבה פעמים אנשים קונים את השדה שקיבלו בתור משכנתה, אבל זה שאמרו שזה שייך ליתומים, הוא היה באמת, אם הוא באמת קנה, הוא היה צריך לשמור את השטר. אז זה שהוא אמר, הייתי יכול לטעון לקוחי בידי, זה לא בדיוק נכון. כי אם כל הזמן היה כזה קול, שמועות שזה שייך ליתומים, אז זה כאילו מחאה בזה שהיה כדאי לו לשמור את השטר, ולא יכול להגיד, אה, לא חשבתי שיש צורך. כי זה אפשרות אחד להבין. יש אפשרות אחרת כאן, אני אזכר שנייה. נכון. אפשר להגיד, לקוחי בידי זה לא באמת הייתה אפשרות. כאילו כל המיגו הבסיס, אם הייתי רוצה, הייתי משקר להיות יותר ואומר לקוחי בידי. כל עוד יש קור, ובואו נחשוב על הסיטואציה, יש קור שהשדה הזה שייך ליתומים. יש למישהו את החוצפה לשקר ולהגיד בפני כולם, אני קניתי את זה, כשזה, יש קור שזה שייך ליתומים? זה קצת מחליש את הטיעון שלו, שאילו רציתי, יכולתי לשקר. זה לא בדיוק שקר במקום, כי האדם, ובואו נראה את זה במילים של הגמרא בהמשך בסוגיה אחרת, לא חצי ואיניש, כאילו, אדם לא כזה חצוף להגיד כזה דבר שקניתי את זה כשהוא באמת לא קנה, ויש כאלה שטוענים שזה שייך ליתומים. קצת סיטואציה שלא בטוח שהוא באמת היה יכול להגיד כזה דבר, וזה מחליש את המיגו, כי המיגו זה יכולתי לשקר שקר יותר טוב, ולא באמת, אולי לא באמת היה יכול לשקר כך. אוקיי, אז בעצם יש לנו מישהו שניסה להוכיח שמה שהוא עשה זה מוצדק, ובוא תאמינו לי, בלי שיש חוב של האבא שלהם, ושיחזירו לי את הכסף, ובסוף הבא אומר שלא, בעצם הוא צריך לחכות עד שילדים גדלים, זה מה שנראה עכשיו, אלא זיל אהדריני עליו, תחזיר את הדברים ליתומים, וגם, כאילו, גם הקרקע וגם כנראה מה שאכלת, וכי גד ליאת מאשתה ידין ועדי, וכשהם גדלים, שדיברתי מקודם למרות שלא הופיע בסוגיה, אז תלך לדין איתם ותשבע להם, ואז תקבל את הקרקע שלך. אוקיי. קרבי דרב אידי בריא, סיפור הבא. Okay, שימו לב, יש קו חוט בין כל המקרים, שיש את הבעיה שפוסק במקרים האלו, גם הוא יופיע עם רבא בהמשך. קרבי דרב אידי בר אבן שכב ושבת דקלה. הוא מת והשאיר עץ דקל, הקרוב משפחה של רב אידי בר אבן. רב אידי בר אבן אמר, אנא קריבנה תפה. אז רב אידי בר אבן בא ואומר, אני הקרוב הכי קרוב אליו, אוקיי? כנראה לא היו לו ילדים או אבא או משהו כזה, והוא אמר, אני הקרוב הכי קרוב. והוא גברא אמר, אבל מישהו בא ואמר, אנא קריבנה תפה, עוד קרוב משפחה אותו. טען שהוא קרוב משפחה, אמר, אני קרוב יותר. עכשיו, לא היה לאף אחד הוכחה איך הוא קרוב משפחה שלו, ואם הוא קרוב יותר או לא. אז, לפי המפרשים, זה היה הדין של כל דאלים כבר. מי שחזק יותר, אז הוא ינצח, אוקיי? וכן, זה משהו שראינו בעבר, נראה גם בהמשך. כל הדאלים כבר זה סוג של מה לעשות כשאנחנו בדין של ספק, לא יודעים מה לעשות, אז משאירים את זה, מי שחזק ינצח. אז כן, למרות שזה מושג קצת קשה לקבל, אבל ככה זה קיים. אז הקרוב משפחה האחר ולא רבי דיבר אבן ירד לשדה והתחיל לאכול את הפירות. לסוף עוד אלי דיו קריב תפה. לבסוף אבל, הקרוב משפחה בא ואמר והודה שרבי דיבר אבן הוא קרוב יותר. אז אוכלו רב חיסטה ביד, אז רב חיסטה אמר, אוקיי, אז רבי דיבר אבן, אתה יכול לרדת לשדה, עכשיו זה שלך. מעולה. מעולה. אבל רבי דיבר אבן אמר, רגע, להדה לפרי, דאחר מהו ים עד השתה. אם הוא מודה שאני קרוב יותר, אז תחזיר לי את כל הפירות שהוא אכל, הוא צריך להחזיר לי את כל זה, כי זה בעצם מעיד על כך שזה היה שלי, מהיום הראשון שמת הקרוב. אמר, זהו שאומרים עליו אדם גדול, מה אומרים עליך רבי דיבר אבן, שאתה אדם גדול?
מה פתאום, מה אתה אומר? אמן כסמך מר, אהי, כאילו, על מי אתה סומך? עליו. אבל הכאמר, דענה מקרב נטפה. כאילו, אתה סומך על הודעת פיו של הבן אדם, נכון? אתה סומך על דבריו. והכאמר, הוא אמר שהוא קרוב, שאתה קרוב, כאילו, הוא אמר שהוא קרוב יותר. כי עכשיו זה מבבר, מה הוא אמר? שרבי דיבר אבן קרוב יותר. אתה אומר ככה, לא. אתה סומך על מה שהוא אמר בזמן השני, כן? בזמן הראשון הוא אמר שהוא קרוב יותר, ועל פי זה אכל פירות. עכשיו הוא אמר, אתה קרוב יותר, ועל בסיס זה אתה יכול לאכול פירות מעכשיו והלאה. אבל בגלל שאתה מסתמך על דיבורו, דיבורו בהתחלה אמר שהוא קרוב יותר, ועל זה הוא הסתמך עד עכשיו. אז זה שהוא מודה עכשיו, זה כאילו, וכאן זה קצת קשה להבין מה בדיוק, אבל טוען רב חיסדא, שכאילו זה שהבן אדם נותן לך מתנה, והמתנה זה מעכשיו, כאילו זה שרק יש לו את ההודעה שלו, אז רק יש לנו את ההודעה של הקרוב, אז זה כאילו שהוא נותן לך מתנה עכשיו, והמתנה מתחילה מעכשיו, מתחילה מעכשיו, ורק מעכשיו, לא מלפני כן. אוקיי? זה לא שזה בירור האמת, ואז התברר שהאמת היה ככה. זה לא בדיוק בירור האמת, פשוט הבן אדם אמר, אוקיי, אני אתן לך את זה מעכשיו. ולכן, אתה רק מקבל את זה מעכשיו. אבל אביי ורבא לא סבירה להודעה דרב חיסדא, הם לא הסכימו איתו. Okay, כאן רואים אביי שוב וכאן רואים רבא, כיוון דאודי, אודי, אומרים לא, זו הודעה. וזו הודעה שהוא בעצם לא החזיק את הכדין גם מההתחלה. ולכן הם אמרו בעצם רבי דבר אבא מקבל את זה מההתחלה. זה הגרסה שמופיעה אצלנו, אבל יש גרסה אחרת של כל הסיפור. ונחזור שנייה ונקרא את זה לפי הגרסה השנייה, או נעבור על זה, לא בדיוק נקרא הכל, אבל במקום שהקרוב משפחה מודה, זה שעדים הגיעו, כאילו בהתחלה לא היו עדים בכלל. ואז זה היה כל דאבן גבר, אז עדים הגיעו, דווקא להגיד, שרב עידי בר אבן הוא קרוב, ובגלל שיש לו עכשיו עדות שהוא קרוב, אז הוא נחשב לקרוב הכי קרוב. ולכן הוא ירד לקרקע. ועכשיו הוא רוצה לקבל את זה חזרה מרטרואקטיבי. ואומר לו, רב חיסדא, לא מגיע לך, כי מי אומר? אולי יש ל... כאילו, אתה יכול להוכיח עכשיו שאתה הקרוב הכי קרוב, אבל זה לא מספיק כדי להוציא את זה מהקרוב השני, כי יכול להיות שגם הוא יביא הוכחה בהמשך, כאילו, אולי הוא קרוב יותר, פשוט אין לו עדות לכך. העדות של רבי דיבר אבן זה שהוא קרוב, זה לא אומר שהוא קרוב יותר מהקרוב השני. אנחנו לא יודעים לגבי הקרוב השני. אז לכן, רב חיסדא, זה לא מספיק חזק כדי להוציא מה שההוא כבר אחר. והבית ורב חושבים, לא, זה מספיק, כי יש לו עדים, ויקח את העדות שלו. Okay, אז יש שתי הבנות מה בדיוק קורה כאן. עכשיו אנחנו בעמוד ב'. זה אומר שלאבותיי, אוקיי, okay, עכשיו רק שנייה שנבין, אנחנו חוזרים עכשיו לסוגיה שראינו בדף למד א', רק שאנחנו במקום שבהתחלה פוסק רב חיסדא, בדף למד א' זה היה רבא. ובמקום במקרה שלנו רבא ואבאי שניהם חוקים, בדף למד א' זה רק היה אביי, אבל זה בדיוק מילה במילה אותה סוגיה, וכנראה מביאים את זה בגלל שכאן היה לנו מקרה שרבי חיסדא פסק משהו ואביי ורבא חלקו עליו, וגם במקרה הזה רב חיסדא פסק ואביי ורבא חלקו עליו. ושוב, בגרסה הקודמת זה רבא עם ה' לא עם א', רבא שאמר מה שרב חיסדא אומר כאן, ואביי שאמר מה שאביי ורבא שניהם אומרים אצלנו. זה אומר שלאבותיי, אוקיי, ממש למדנו את זה לפני יומיים, אז זה אמור להיות מוכר לכם. זה אומר שלאבותיי וזה אומר שלאבותיי, שניהם אמרו שהשדה שייך לאבות שלהם. היי, הייתי סעדי דאבתי, הוא אחד מביא עדים שזה היה של אבותיו, והי הייתי סעדי דאחלה שני חזק. אוקיי, למרות ששניהם אמרו שזה לאבות, רק אחד הוכיח שזה היה של האבות שלהם, והשני מביא הוכחה שאכל 3 שנים, היה בשדה 3 שנים ואכל את הפירות. אמר רב חיסדא, נאמין לשני, כי מה לו לשקר? למה הוא משקר? כאילו, אם היה משקר שזה שייך לאבות שלו, אז זה כנראה מוכיח, כאילו, שוב, זה מיגו, שאם הוא רצה לשקר, היה לו שקר הרבה יותר טוב. מה זה? כאילו, זה שהוא אומר, שלאבות נאמין לו, כי אם הוא רצה באמת לא להתווכח עם השני, הוא היה אומר ככה, איבאי אמר לי, אני מסכים איתך שזה היה שייך לאבות שלך, אבל מנך זה הבנת.
אני קניתי את זה ממך או מהאבות שלך, ואחותי השני חזקה, ועכשיו אני בקרקע 3 שנים ולא מחיקה, אז הנה. זה הטיעון הכי טוב שהוא היה יכול לעשות. אז אם הוא אומר משהו פחות חזק, שזה של האבות שלו, לעומת השני, הראשון שאומר, זה של האבות שלו, אז הרי כנראה הוא אומר את האמת, שלא לקח את השקר הזה. אביי ורבא לא סבירא להו, דהד רב חיסדא, כפי שאמרתי לכם, אביי ורבא יחלוקו על רב חיסדא, מלי לשקר במקום עדים לא אמרינן. אי אפשר לקבל תיאום מלי לשקר כשעומדים עדים נגדו. ויש עדים שאומרים שזה היה שייך לאבות של השני ולא לאבות שלו, כאילו שוב, זה היה יכול להיות שהאבות שלו קנו, אבל שוב, זה שהוא אומר של אבותיו, והוא טוען שזה של אבותיו, זה כבר נראה כאילו מכחיש, ואם כן, הטיעון שלו שבמלי לשקר, זה לא מספיק חזק לעמוד נגד עדות. מקרה הבא, ההוא דאמר ליה לחברי, מהי בית בהי ארה? אחד אומר לשני, מה אתה עושה בקרקע שלי? אמר לי, מנך זבנה ואחתי השני חזקה. אני קניתי את זה ממך, ואני כאן כבר 3 שנים. אז שוב, יש לנו אחד שטוען שהוא בעל הקרקע, שני אומר, אני קניתי ממך, נכון שהיית בעל קרקע, עכשיו אני בעל הקרקע, ויש לי, כן, אני אכלתי ל3 שנים. שאלה, איזה סוג של עדות הוא מביא? אז אולי תסעדה דאחלה תרתי שני. אין ויכוח לגבי מי הבעלים הראשוני, אז על זה אין ויכוח. שני המסכימים שהראשון הוא הבעל הקרקע. אבל השני טוען שאני קניתי ואין לי שטר להראות, אבל אכלתי שני חזקה. שאין 3 שנים. אבל מה קרה כאן? הוא הביא עדים רק שהוא אכל את זה 2 שנים. אז אנחנו בבעיה כאן, כי זה לא מספיק כדי להוכיח חזקה, צריך 3 שנים. אז אמר רב נחמן, הדרה אדרה ערה והדרה פרקה. צריכים להחזיר את הקרקע, וצריכים להחזיר את הפירות, זהו, נגמר הטיעון שלך, אין לך עדות, הראשון הוא המוחזק, הוא מקבל את השדה בחזרה. אמר רב זביד, וכאן לא רק זה, הוא צריך להחזיר את הפירות שהוא אכל. יש ויכוח בין המפרשים, וזה ויכוח מעניין לדעתי. הרי הבעל דין טוען שהוא אכל 3 שנים, שזה אומר, בוא נגיד כל שנה 100, אז הוא אמור לשלם 300. אז יש כאלה שמסבירים, כן, הוא טען שהוא אכל 3 שנים, הביא רק הוכחה 2 שנים, אז הוא חייב להחזיר את כל מה שהוא טען את 3 שנים. יש אחרים שאומרים לו, הוא רק חייב להחזיר מה שיש עדים, יש עדים שהוא אכל 2 שנים רק, למרות שהוא עצמו טוען שהוא אכל 3. אז הוא רק צריך להחזיר 2 שנים של פירות ולא 3, אז את 200 ולא את 300. אמר רב סביד, וכאן הוא אומר, אם זה היה קצת אחרת אבל, אם טעם ואמר לפירות ירדתי נאמן. אם הזה שטוען שהוא היה שם כמה שנים ואכל פירות, היה אומר לא שאני אוכל פירות כי אני קניתי את זה ממך, אלא אני קניתי את הזכות לפירות. בוא נגיד, הוא אומר אני חוכר בשדה, אז כל הפירות שלו, או אני אריס, אז אחוזים שלו. הוא היה נאמן. למה הוא נאמן? לאו מאמר רב יהודה, וכאן הוא מביא דברי רב יהודה כבסיס לטיעון שלו, שהבן אדם נאמן, אם הוא אומר לפירות ירדתי, כאן נגיע לא חצף איניש, כפי שהזכרתי מקודם, היימן דנקת מגלה וטובליה, טובליה יש מחלוקת מה זה בדיוק, יש כאלה שאומרים חבל, כן, מגל לקצור וחבל, ואמר איזל אגדרי לדיקלי לפלניה דזבנה ניאלי, והוא הולך עם המגל והחבל, והוא כותף תמרים מהעץ של מישהו אחר, ואמר שאני אלך לעשות את זה, דזב מניאלי, כי הוא בחר לי את הזכות לפירות בשדה שלו. מהימן? הוא נאמן. למה הוא נאמן? כאלה שמשמיטים את המילה אלמה, לא בדיוק קשור, כי לא חצף איניש דגזר דיקלה דלאב דידי, דלאב דילי. אנשים לא באים וגוזרים דקל שלו שלו, זה פשוט משהו שאנשים לא מעיזים לעשות. זה קצת מוזר, כי אז זה אומר שכל אחד שייכנס לשדה של מישהו אחר ויקטוף פירות, מאמינים לו. אז זה לא בדיוק ככה, כי אז גזלנים יכולים לבוא ולהגיד, אנשים אומרים שלא חצוף איניש, אז בואו אני אהיה חצוף ואני אעשה את זה ואני אסתדר. אז מה שהם אומרים כאן, אוקיי, כמו שאומרים שלא חצוף איניש דגזר דיקטר לדלאב דילי, כמו במקרה של רבי יהודה אמר, החנני, נגיד אותו דבר כאן. אם מישהו אומר שאכלתי פירות בשדה כי הייתי אריס או משהו כזה, גם נגיד אותו דבר, לא חצף איניש למח הפרית להבדילה. כן, ואז בעצם מה זה אומר? זה אומר שאם יש לנו ויכוח, אוקיי? כעבור, בוא נגיד, היו חודשיים שמישהו אכל פירות, אז אני באה, כאילו בוא נגיד שהוא באמת היה גזלן,
כן, ואז אני באה, והם אומרים, אה, אבל מחרת אני. הם נאמנים. מעכשיו והלאה שאני מוחה, הם כבר לא יכולים להיות שם. וזה הדרך שאנחנו יכולים למנוע גנבים. כי ברגע שאני באה ואומר, אין לכם מקום כאן, אז הם צריכים לעזוב. אבל מה שאכלו, הם אכלו, כי שוב יש את העניין הזה של לא חצף אינש. אוקיי? להיכנס עם כלים וכאלה לשדה שלא שייך לו. אז עכשיו, הם אומרים, אז רגע, יחי ארנמי, אז למה לא אומרים אותו דבר לגבי קרקע? שבעצם לא חצף איניש לרדת לשדה של מישהו אחר. מה אמרנו חייבים? או שטר, או 3 שנים חזקה, שלא אומרים את זה בפירות, אז למה יש להבדיל? אז אומרים, לא, זה שונה. ארה אמרינה לאח בשטרה. בקרקע יש שטר. בדרך כלל מי שמוכר פירות כנראה לא מכר בשטר, ולכן אין דרך להוכיח. ולכן יש לנו את הכלל, אנחנו מניחים שלא חצב איניש, אבל כשיש לנו משהו אחר, שזה בדרך כלל יש שטר, ולא יכול להראות לנו שטר, או לחילופין, למדנו שהשני חזקה יכול, כן, 3 שנות חזקה, יכולים להיות במקום שטר, אז, כן, צריך את זה, אבל אם לא, אז יש את הלא חצב איניש. ואיהכי פרי נמי, למה פרו לא אומרים את זה? וזה בשביל הסיבה שאמרתי, שטר על הפרי לא אבי אינה, שאנשים לא עושים שטרות לפרות, ולכן זה שונה. הוא דאמר לי לחברי, אוקיי? עוד סיפור, ורק נתחיל את זה עכשיו. מי בית בהי ארה, מה אתה עושה בשדה שלי? אמר לי, מנח זבני, אני זבני, אני קניתי ממך, ואכלתי השני חזקה, ואכלתי ל3 שנים. היית אחד צעדי דאח לתלת שני. במקרה הזה, זה לא שהוא הביא 2 עדים שהוא אכל לשנתיים, אלא עד אחד שהוא אכל ל3 שנים. אז ברור שצריכים להעיף אותו מהקרקע, עד אחד זה לא מספיק, אבל, וכנראה מה בדיוק העניין שהם מביאים עוד סוגיה, ונראה את כל זה מחר, אבל רוב המפרשים מסבירים, או חלק מהמפרשים מסבירים, שאלה עכשיו זה לגבי הפירות, האם צריך להסיר את כל הפירות שאכל? האם עד אחד, כאילו האם עד אחד זה משמעותי או לא משמעותי, ולצורך העניין הזה, נביא, ונבין את זה יותר לעומק מחר, נביא מקרה אחר, ששם היה עד אחד, אוקיי, ובוא נראה, סבור רבנן קמי דאביי למימה, חשבו החכמים להגיד, היינו נסקה דרבי אבא, זה בדיוק כמו סיפור מפורסם של הנסקה, שזה חתיכה, גוש של כסף, חתיכת כסף של רבי אבא, אוקיי, ובואו נתחיל את הסיפור ונמשיך את זה מחר ונראה את הקשר. דהו גבר דחטיף נסקה מחברי, הוא חטף נסקה מחברו, עתה לקמי דרבי עמי, הם באו לפני רבי עמי, אז הוא אומר, הוא חטף לי. הרי יתיב רבי עמי, רבי אבא קמי, אז רבי אבא ישב אצל רבי עמי כשהגיע הדבר הזה לדיון, הייתי אחד צעדה דמכתב חט ומיני. אז מביאים עד אחד, שזה באמת נפתח ממנו, אוקיי? אמר לי, אם חטפי, עכשיו אומר בעל דין, החוטף, הגזלן, אומר, באמת חטפתי, בדידי חטפתי, אבל האמת היא, זה היה שלי. כי אני חטפתי נסקה מהבן אדם הזה שגנב את זה ממני מקודם. עכשיו נחכה ונראה מה הקשר, כבר יש לנו איזשהו קשר כי יש עד אחד, ונראה את הקשר בשיעור הבא. אז מה עשינו היום? התחלנו עם רבא בר שרשום עם זה שאכל קרקע של יתומים, יצא קול עליו, ואז הוא מודה שבאמת זה נכון, אבל הוא הצדיק את דבריו ואמר, תאמינו לי, כי, כן, מה לי לשקר, אם הייתי רוצה, הייתי יכול כן, להשמיט את ה... כן, להחביא את השטר, משכנתה, אתם לא הייתם יודעים, הייתי טוען שאכלתי שני חזקה וזה שלי. ואז ראינו שלא קיבלו את זה, נכון? ומי זה היה שלא קיבל? כן, אביי לא קיבל את זה בכלל, ואמר, לא, אין מה לי לשקר כאן, לא מקבלים את זה בגלל שיש קול. אז הסברנו את זה בשתי דרכים, מה עושה הקול כאן ולמה זה לא מקובל. ואז היה לנו את הסיפור מביא אידי בר אבן, והיה לנו את הפסיקה של רב חיסדא, שאמר ש... כן, שוב, מה קרה? רבי אידי בר אבן בסוף כן הביא עדים, והיה יכול לחזור לשדה. שאלה האם הוא היה יכול לגבות את פירו רטרואקטיבי מהראשון. ורב חיסדא אמר, ברור שלא, ואביי ורב אמרו, לא, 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 באמת הוא יכול. אוקיי? והסברנו את הוויכוח שם, אז ראינו עוד מקרה. שכבר ראינו בעבר, זה אומר שלבתי, זה אומר שלבתי, והוא הביא עדים שעבוד, והוא הביא עדים שאכל שני חזקה, האם יש תיאום מעלי לשקר? אז שוב, במקרה שלנו, רב חיסדא אומר, כן,
ואביי ורב חוקים עליו ואומרים שלא, שבמקום עדים לא אומרים מיגו. ואז ראינו את המקרה, מה אתה עושה כאן? הוא אומר, כן, אני קניתי את זה ממך ואכלתי שני חזקה, אבל הוא רק הביא עדות לשניים, הוא צריך לצאת, כן, לרדת מהקרקע וגם להחזיר את הפירות. אבל אם הוא טען שבפירות ירדתי, אז יש לו נאמנות, כי לא חצב איניש, אז הוא לא היה חייב להחזיר את הפירות, אבל כן היו מעיפים אותו מעכשיו, כי עכשיו בעל הבית אומר, לא, זה לא שלך, ואני לא מכרתי, אז מעיפים אותו, אבל לא מחזיר, לא, לא מצליחים, כאילו לא מחייבים אותו להחזיר את כל הפירות, ואז התחלנו את המקרה האחרון, שנחזור לזה בשום אחר, כי לא באמת ראינו את הסוף, אבל בעצם שוב מישהו אומר מה אתה עושה, והוא אומר בדיוק אותו דבר, אני קניתי את זה ממך ואכלתי שני חזקה, אבל אין לו שטר, נכון, רק יש לו שטר, יש לו חזקה, אבל החזקה הוא רק יכול להוכיח לידי עד אחד, וזה לא מספיק, אז מעיפים אותו השאלה אם הוא צריך להחזיר את כל הפירות או לא, ואת זה נראה, אולי נאמר את זה מהסיפור של הרונסק. עם זה נסיים להיום, נאחל לכולם יום טוב.